הגמרא דנה, והגמרא אומרת שעבודת המזבח משולה לשירת הלוויים, עבודת המקדש. זאת עבודת המקדש, כיוון ששירה שנובעת מהלב, ומוזיקה שנובעת מהלב עם כלי נגינה, זה עבודת המשכן, זה עבודת המקדש, וזה עבודת השם שלנו. אני רוצה לברך את כולכם, את המורים, את המנהלים, את התלמידים העיקריים. שימשיכו הלאה, תמשיכו הלאה, לעלות מעלה מעלה. השירה הזאת זה ביטוי לחזרתנו לארץ ישראל, ותפילה גדולה לחזרה למקדש. נשיר בשירת ציון, תמשיכו להצליח, וישב עמכם, ובוקר טוב.